אתה תצטרך היום לתת את ההכנה הכי טובה, לתת חשמל לתאורה. הכי מצחיק שאין חשמל לתאורה. Thank you.
כל דבר פה. אני חושב זה מוסיף גם לאיכות באור יהודה, מוסיף גם לאיכות גם של התושבים. זה רק מראה לנו, זה הכניסה הראשית של אור יהודה שהייתה פעם, היא עדיין עוד הכניסה הראשית, מובילה על עוד כיכר נוסף, לכיכר ברחוב ההגנה, מובילה אחר כך לסדרה של בן פורת, אחר כך לסעדון, אחר כך יוצאת לכיוון קהילת גיורא. גם שם יש לנו את כיכר הבאר, מדהימה ביופייה. עוד השילוב של טבע, איכות חיים, מהכניסה של אור יהודה ועד סיום היישוב. אני מאחל הצלחה, ושכן ירבו כאלה כל כך הרבה כיכרות. אני מאחל גם לדוד יוסף שישנס מותניים. הוא עמד בבנה, ראיתי אותו איך הוא עמד בבנה, דאג שכל קרש, שכל עץ יעמוד במקום, כל חסידה תעמוד במקום. אני אומר לכם את זה גם כאומן, אני אומר לכם את זה גם כאמן. אני אומר לכם, אני בונה כאלה יצירות בכל הארץ אמנם, תפורות ועיצובים, זה אחד המקומות הכי יפים בארץ. יישר כוח לכל אלה שתכננו, כל אלה שעשו את העשייה הזו הכי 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 יפה שבעולם. אני מאחל הרבה אריכות ימים לכולם, לכולנו, לכל עם ישראל, שנזכה להיות דברים כאלה בכל הארץ, לא רק באור יהודה. תודה רבה, חי. רק בהצלחה. חי, כמה ש... כן, זה עוד טלפון. עניין בטלפון? כן. כן. יאל, זו המכולת ששם בעצם האימא שלי הייתה שולחת אותי עוד כשהייתי קטן, הייתי שולחת והייתי קונה מפה, לא רחוק מפה יותר ישר, יש לנו את הבית חרושת לקרח, בדיוק ממש עוד 100 מטר משם, זה התפקיד שלי. הקולנוע פה ליד, מה יש לך? הבית קולנוע הזה, אני זוכר את הקולנוע הזה, עוד מהתקופה שהבית קולנוע הזה היה בלי גג. הייתי עולה ומטפס על העץ הכי גבוה שם בשביל להסתכל פנימה. זה לא יאומן כי יסופר. כאשר היו פה סרטי טרזן, סרטי צ'יקדנה, כל הסרטים האלה הבכיינים של האיטלקים, כל הסרטים ההודיים, כל מה שאתם לא תגידו. פה הזיכרונות הכי יפים, זה זיכרונות ארץ ישראל, הנקודה הכי יפה שהייתה פה בארץ. אל תשכחו שאור יהודה זה אור. גם יהודה וגם אור. אז לכן ההיסטוריה שלי פה בתוך המקום הזה, זו היסטוריה, יש לה התחלה ויש לה גם המשך. אני גאה במקום הזה, מה שנקרא פעם זכי א', שזה היה פה כפר ערבי. על המדרכה הזו, אתם לא תאמינו, בתוך הכיכר הזה, היה עוד כפר ערבי, עוד ישן נושן. תראו איזה יפה, איך התהפכו כל החיים היפים, ארץ ישראל היפה והנחמדה. הכיכר הזו מאפיינת את ארצנו היפה. אין כמוה יפה בעולם, עובדה שבאנו אליה, עובדה שבאנו אליה מכל העולם. מה אתה אומר על זה? דברי. הוא היה, למדת פעם ההצגה האחרונה. הוא לא בלע, לא יום, בהשכרה, הוא לא יצחק. יצחק, תבוא להשכרה, אתה חייב לבוא להשכרה. אתה חייב לבוא להשכרה. הוא לא פה, שיגרו אותו, יתנזו אליו, תבוא. אני בא להשכרה לכולם, איפה חיים? חיים, ידע, לא, פעם. אתה מוציא לו. תפלי פרק, נו. הוא בא לשש. לב, מה שלומך? מה אנחנו עושים פה?
אנחנו מנציחים את הכיכר, את כיכר טינו, שראש העיר עשה לנו פה דבר מדהים, מדהים באופיו. אתה וידאו אקשן, נכון? אני וידאו אקשן, ואתה? אני יופי. אתה יופי מוסאי, כל הכבוד. אני אהיה לו רגוע. ואיר לו רגוע מאחורה, ושיהיה בהצלחה. על הפתיחה. טוב, בדינו אני זוכר בעצם מגיל שהייתי ילד קטן, אחד הזיכרונות שקשה לשכוח אותם זה הכוח הפיזי שלו. יום אחד הייתי עם אבא שלי, ואבא שלי היה מתעסק בהובלות. אז היו ארגזי הבירה 30 בקבוקים, וראיתי את האדם הזה לוקח ארגז בירה של 30 בקבוקים, מניח אותו על המדף, זה כמו שכל אחד לוקח בקבוק אחד. ואז הבנתי מה הכוח שלו, שהוא פשוט פעל עם הכוח הזה גם בחוץ לארץ, יחד עם מנהיג פיפולטאי אחר בשם מוני גבאי. ובכל אופן, גם את הפעולות שלו, הרפואיות לסיוע הציבור, אני זוכר, וחבל שהוא לקח מאיתנו בגיל צעיר, ואנחנו היום סוגרים איזשהו מעגל, מעגל שהתחיל כאן בסקיה, ואולי נאמר, הפינה הזאת הייתה המרכזית, המרכזית בסקיה, ועכשיו סוגרים אותה עם כיכר, שהוא, כפי שאתם רואים כאן, אחד הכיכרות היפים בסביבה, אני חושב. ויהיה זכור ברוך, וכפי שאמר מי שאמר, שעם שאין לו, שלא מסתמך על העבר שלו, גם העתיד שלו הוא לוט בערפל. ואנחנו עושים את המאמץ שהדבר הזה כן יקרה. תודה רבה. נורוקה, אני מבקש שקט, הורים להשתיק את הילדים, אני מבקש את כולם יותר להתקרב, יותר להתכנס לקדמת הבמה. אבא נשמה, אתה בראת העולם, נתת בי נשמה, אתה יצרת בשר ודם, אדם ובהמה, ובמרחב כמו אור של יום ראשון, ובמרחק אני רואה ציפור שאף לחפש נאה את הדור. אבא נשמה בשמיים, אבא בורא עולם, תפקח שנלך בדרך ולא נמעד, יהיה לנו ערך בעולם, מודים אנחנו לפניך בורא עולם. את השיר הזה אני בחרתי לפתוח, ואני רוצה להקדיש אותו לכם, קהל יקר שבא לך לא כבוד, ואישי פוחצת, ואיש מאוד יקר, חיים רוקה, אני אוהב אותך, דינו, ולכל משפחת רוקה, לגווניה. אתה בראת העולם, נתת בי נחמה, את
יצרת בשר ודם לקדוש ברוך הוא מודי אני גם לפניכם קהל נכבד תודה אייל גולן אייל גולן אתה גם דומה לו בכל נצח ישראל זה הזמר שלנו השם שלו הפרטי נצח, השאר זה כבר ישראל, אסף ליבא אותנו פה, אורגניסט. פשוט זאת הייתה הפתעה מאוד יפה, דרך אגב, את האמת. ציפינו ל-100, אולי 150, התארגנו גם בהתאם גם עם כיסאות. זה שנמצאים פה איתנו למעלה מ-1,000 איש, שבאו לכבד את זכרו של דינו רוקח, באו להשתתף איתנו ב... חנוכת הכיכר הכי יפה בארץ לדעתי אני אומר לכם זה גם כאומן וגם כאמן הכיכר הכי יפה עם האדם הכי מתאים שהכיכר הזו תיקרא על שמו והתשובה פה שיש לנו באמת בקהל הגדול ביותר לדעתי מאז שנות ה-50 לא התאסף כל כך הרבה ציבור שבא לאירוע חגיגי ובשבילנו היום זה אירוע חגיגי לכל דבר יושבת פה המשפחה הנכבדה יושבת אני רואה אותם פה עם הפנים עם העיניים כל התושבים שהגיעו לפה הם פשוט זה חלק גם מזיכרונות חיי פה חלק מהזיכרונות של הילדות שלי פה באור יהודה גדלתי וצמחתי פה ביחד עם הבית קפה הזה ואני מזמין דבר ראשון, לפתוח את הערב עם החזן, רופאל חיון, שישא תפילה, כמובן, כמו שחונכים בית, שישא תפילה לחנוכת הכיכר היפה הזו, וגם, אני מזמין אותו כרגע את רופאל, ואת רופאל אל תשכח גם את התקיעה בשופר. זה דבר מאוד חשוב. בשימה טוב ומזל טוב ובשעה טובה ומוצלחת זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו אין מן הסתם שום דבר הכל מתוכנן ולכל דבר יש לו עניין כן היום הזה מעבר לזה שזה שמחה גדולה לכל העיר שמחה גדולה במיוחד למשפחת רוקח אבל אני יודע שגם השמחה של המנוח כי היום ממש זו ההזכרה של המנוח היקר דינו רוקח היום שלו זה היום ההזכרה והרבה אנשים מעידים לא הייתי בזמן הזה מעידים שהימים האלה ממש היו ככה כל כך הרבה שמחה שהאדון הזה היה דינו רוקח אנחנו נאמר לפי בקשת המשפחה מזמור תהילים את המזמור הזה היה נוהג לומר אותו המנוח היקר בכל שעת שמחה ואין שמחה יותר יפה שמצליחים דבר כזה גדול במיוחד של באמת אני חושב שמגיע לפני הכל תודה רבה קודם כל ודאי לבורא העולם אבל יש לנו יהודי שלקח את היוזמה נשארה אותו יום יום יושב כאן
ועושה זה ראש העיר דוד יוסף. איפה הכפיים שמגיע לראש העיר שלקח את היוזמה הזאת? אני גר קרוב כאן, ואפילו השבוע הזה בשעה 3:00 בבוקר, 3:30 הוא כבר עמד פה, 3:30 בבוקר היה עומד ועשה זה, מגיע לו כמובן תודה רבה. את המזמור תהילים אנחנו נאמר אותו כולם ביחד, מי שזוכר, לכבוד ולזכרו של המנוח. מן המצר קראתי ים, ענני במרחב ים, דון הללו גם המשפחה נאמר שני פסוקים, אני אומר אותם פעם אחת, אתם תחזרו אחריי. עול מלכות שמיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אדוני מלך לעולם ועד.
שברך אבותינו הקדושים, הוא יברך וישמו את כל מי שעסק, עוסק ויעסוק בכל הדבר היפה הזה, שהקדוש ברוך הוא יאיר מזלם ויאיר דרכם, תן לכם עושר ועושר, תן הצלחה לכל תושבי עיר אור יהודה וכל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את גלעד שליט לביתו בריא ושלם, ייתן כוח לכל חיילי צבא הגנה לישראל, הקדוש ברוך הוא ייתן רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, ויבשר אותנו בשורות טובות ויהי רצון, בגלל שכל הצמחייה פה חייבת גשם, אז אנחנו נתפלל שהקדוש ברוך הוא ימטיר עלינו גשמים טובים. תודה רבה. תודה לרפאל חיון. דרך אגב, רפאל זה אחד המלאכים ששומרים עלינו, ואתה דיברת על גשם, דרך אגב הוא גם הממונה, המלאך הממונה על הורדת הגשמים. הגיעו פה מכל קצוות הארץ, גם נודע לי, אפילו גם מדימונה הרחוקה בדרום, הגיעו מחיפה בצפון, מבר יעקב, מבית ליד, הגיעו ממושב זיתן, זה פשוט מלווה את הלב, זה פשוט מה שנקרא, פשוט מרגש. דינו בעצם הוא חלק מהוויית חיינו, אדם שליווה את התקומה של המדינה מאז הגיעו ארצה. דינו נולד ב-1920. דינו ברח בשנת 1944, הוא ברח מטריפולי בלוב. פשוט לא להאמין. הגיע לארץ באונייה של בעלי חיים, הוא התגנב לשם, והגיע לפרדסקץ השכנה ב-1944. שם היה הריכוז הכי גדול של יוצאי לוב. שהגיעו, כמו שיוצאי עיראק הגיעו לרמת גן, הם הגיעו לפרדס חנה. מפרדס חנה הוא הגיע, התגייס לצבא ב-1948. פרדס קץ, סליחה, בלבלתי בפרדס חנה, זה בסדר, זה אותו דבר. פרדס קץ, השכנה שלנו, התגייס לצבא ב-1948 וגם נפצע לצערנו הרב. הוא נפצע במקום הזה, הוא מצא גם את האהבה שלו, הוא מצא גם את מזל. את מזל שליפתה אותו עד ליום מותו ב-1966. אני בינתיים אזמין בין לבין את אלי נעמן, חבר ילדות, גם של המשפחה, ותיק פה באור יהודה, אני מזמין אותו לשאת כמה מילים. ערב טוב, כבוד ראש העיר, מר דוד יוסף, משפחת רוקח היקרה, מכובדיי, קהל נכבד. כאשר פנה אליי חברי לספסל הלימודים, חיים רוקח, הוא ביקש ממני לשאת דברים לזכרו של דינו רוקח ז"ל בערב חגיגי ומיוחד זה, נרגשתי מאוד מעצם הפנייה, מהמעמד, וכאשר אני רואה את הקהל הגדול הזה כאן הערב, האמינו לי שההתרגשות הולכת וגוברת. מהפנייה במעמד שמועד צריך לשאת דברים על אדם בעל תכונות כל כך ייחודיות, שלצערנו הרב אין עוד כאלה בקרבנו. כפי שנאמר בשיר, היכן יש עוד אנשים כמו האיש ההוא? אז רבותיי, כמעט לצערנו, ואין עוד אנשים כמו האיש המיוחד ההוא, שרק מלהזכיר את שמו, אנו נרגשים. דינו רוקח ז"ל היה דמות נערצת, דמות מופת לחיקוי בהופעתו, ראו את התמונה, וביחסו לזולת, נתינתו האינסופית לכל נצרך, ללא תנאי, ומבלי לחכות אף למילת תודה. שהרי זה ברור שצריך לעזור לזולת, וכמה שיותר כך טוב יותר. נכון, חלפו עשרות שנים מאז נפרדנו מדינו ז"ל, אך דינו הוא מסוג הדמויות שלעולם יחרטו בזיכרוננו כילדים וכבוגרים. דינו, שהיה מגיבורי קהילת יהודי לוב,
ועל כך הנכדה רותם תרחיב על פעולותיו של דינו והגנתו על קהילת לוב ובעלייתו ארצה. כאשר עלה ארצה ב-1944 התנדב לחיל המשמר, לקח חלק במלחמת השחרור בנפצע והוכר כנכה צה"ל. דינו רכש את האזור עליו מוקם בית הקפה, וחלק מהקרקע הייתה גם הכיכר שאת פתיחתה אנו חוגגים היום. כאשר פנה ראש המועצה דאז מר מרדכי בן פורת לדינו וביקש חלק מהקרקע לטובת סלילת הכביש לכניסה לעיר, היה זה אך ברור וטבעי שדינו ייתן את הקרקע מבלי לשאול למה ומה יצא לי מכך. זה או זו טובת העיר, וכך נעשה. זה כאמור האיש שעלינו לזכור תמיד, לכן עלינו לשמר כולנו את הערכים שיקנו לנו הוא והדור שהיה בזמנו. וכאן כבוד ראש העיר מר דוד יוסף, הגדלת לעשות לא רק בסמליות שאינני מקל בראש ביופי ובתפאורה בבניית הכיכר, אלא בהעברת מסר לכל תושבי העיר שלזכרם של אלה שיקנו לנו ערכים ודרך ארץ, העיר תזכור ותוקיר את שמם בזכות מה שיקנו לנו, ואנו נפנים ונלמד להעביר את זה לדורות הבאים. הפכנו מהעיירה קשת יום של שנות ה-50 וה-60 עם בעיות חברתיות קשות, כיתוב עדתי, לעיר מאוחדת, עיר עם מתן כבוד הדדי איש לרעהו, ובעיקר יחסי שכנות וחברות איתנים. זה היה חזונם של הדור ההוא, שתשכון בינינו כולנו התושבים כאחד, יחס של אמון וכבוד הדדי. ביום הזה הצלחת אדוני ראש העיר לתת ביטוי לחזונם של הדור הקודם. היום עשרות שנים מאוחר יותר מחזיר אתה ראש העיר מר דוד יוסף באופן סמלי ביותר את הכיכר לדינו, ובזה אתה כמעט סוגר מעגל, כי אני חושב שלא רק כיכר דינו רוקח תיקרא הכיכר, אלא כיכר דינו רוקח המאוחדת שתאחד את כל תושבי העיר. בשם משפחת רוקח, בשם תושבי העיר, בשמי, רוצים אנו לומר תודה. תודה גדולה ומיוחדת להוגה הרעיון, לצוות שלך אדון דוד יוסף שאתה עומד בראשו, לצוות המתכנן, לצוות המבצע כפי שהזכירו כאן, שעבד לילות כימים להביא את יצירת המופת הזאת שאתה עומד בראשה אדון יוסף לסיומה. למשפחת רוקח היקרה, לחברי חיים רוקח, אני מודה לך על הכבוד שהענקת לי לשאת דברים בערב גדול זה. אלי יליד המקום, אלי אמר דברים יפים ממש מתוך הלב, הוא שטח את ההיסטוריה לפנינו. אני רק מבקש מהחבר'ה של הלהקה הגרוזינית להתכונן אחרי הנאום הבא. תהיו מוכנים לעלות לבמה. עוד מעט. דברים ממש יוצאים מהכלל. דינו ומזל עזבו את פרדס כץ אחרי מלחמת תש"ח ובאו לבנות את ביתם ברחוב ההגנה. דרך אגב, הרחוב הזה הוביל. דרך אגב, אתם רואים פה את הקולנוע? הרחוב הראשון לא היה מהצד המערבי, הוא היה מהצד המזרחי של בית הקולנוע. וכשפנה אליו חמי מרדכי בן פורת, יאריך ימים, ואמר לו, לפי דרישת האוטובוסים מבקשים שייכנסו בקו ישר לכיוון אור יהודה, כלומר מערבית לקולנוע, דינו אמר, כמו שאמר אברהם, שכם, כל אדמותיי, אדמותיך, כך כל מה אשר אתה תחפוץ, לזה אנחנו לא נשכח אף פעם לדינו, ועל זה מגיע לו באמת כפיים, ממש כפיים. מזל ודינו באו ובנו את ביתם פה באור יהודה.
בנו את ביתם, בנו את המבנה הנהדר הזה. דרך אגב, המבנה הזה שימש משהו, מה שנקרא כבית ועד הראשון באור יהודה, אל תשכחו, 1949. כמעט היו פה עוד 2-3 משפחות יוצאי טורקיה, צד מה שנקרא בכפר, אבל הכל היה פה שומם מסביב. רק ב-1951 הגענו לפה ונטעו פה את כל האוהלים פה באזור. מזל ודינו הקימו פה את ביתם, באמת, 5 ילדים לתפארת, באמת, זה אני אומר את זה, אני מכיר אותם גם באופן אישי. ומה שנשאר לי כרגע, והתוצאה שלהם, הנכדה רותם, חיילת, הבת של חיים, אני מזמין אותך והלהקה להתכונן. ערב טוב לכולם. אני שמחה להיות פה ביום הזה. אני ובני משפחתי מודים לכל מי שהגיע, לכל מי שהיה חלק מהקמת הכיכר. בראש ובראשונה, תודה רבה לכבוד ראש העיר דוד יוסף על היוזמה שלו להקמת הכיכר. כמו כן, תודה רבה לציון ורמי לוי, לאלונה אמן ואורי דורה ולכל עובדי העירייה שעבדו באמת יום ולילה על עשיית הכיכר, ולכל אלה שתרמו את חלקם בעילום שם. וכמובן, תודה לסבא דינו שבזכותו אנחנו פה היום. חוזה, לך ברח, לך אל ארץ יהודה, ואכול שם לחם ושם תנבא. ספר עמוס. דינו רוקח עשה תורתו קבע. אמר מעט ועשה הרבה. דינו היה בן הדור הראשון, אבא מייסד. הקדיש את כל זמנו להקמת הארץ. ארץ עברית ויהודית ראשונה, ארץ ישראל. סיכן את חייו הפרטיים למען המדינה. סבא דינו נלחם עוד בהיותו בן 9, בטריפולי, כאשר הבריח נשקים למען המחתרת היהודית בלוב. הוא הקים שם צבא של אדם אחד. שרד את המחנה ז'אדו בשלטון הנאצי, וברח ארצה בבניית פרות דרך איטליה. הוא הגיע ארצה, היה חלק מהקמת ארגון ההגנה, והשתתף במסירות במלחמת השחרור ואף נפצע בה. כנכה צה"ל קיבל דינו מחלוצי אור יהודה אפשרות לקנות שטח ביישוב. הוא הקים בתחילת שנות ה-50 את בית הקפה דינו. סבא, ציוני, לוחם, אמיץ ויהודי מאמין, סמל אהבת הארץ. מצניע לכת, עשה את עבודתו ללא כל רווח אישי. יהודי גאה שעמד מול האויב הערבי כשהוא זקוף קומה, ראשו מורם ומלא ביטחון וגאווה בעם היהודי. הוא הוכיח שמי שמאמין לא צריך לפחד. שמי רותם רוקח. אני נכדתו של דינו, הנכדה הקטנה ביותר. היום אני משרתת בצבא הגנה לישראל ואני גאה להמשיך את מה שסבא האמין בו. להילחם ולשרת בצבא החזק והטוב ביותר בעולם. ביום זה, י"ב בכסלו, יום האזכרה 44 לסבא דינו. דיוק מופלא שזוכים רק אנשים מסוימים ביום אזכרתם להנחת אבן במקום שהם כל כך אהבו. והיום אני רוצה לספר משהו על סבא, משהו שרק אני יכולה לספר. אמנם הוא לא זכה להיות סבא, אבל לימד אותנו, הנכדים, שאחד הדברים החשובים ביותר זו המשפחה. 5 ילדיו ואשתו, סבתא מזל, המשיכו את דרכו. סבתא טיפלה וגידלה לתפארת משפחה מאושרת, דאגה ששום דבר לא יחסר לילדיה, נתנה את כל מה שהיה לה ויותר מזה. סבא, הבית שבנית נשאר באותו מקום. בית הקפה שלך הפכה למסעדה, ואותם מנהלים נכדיך, דינו יהודה בן חיים, דינו יהודה בן רפאל ודינו יהודה בן יוסי. אני ו-13 הנכדים הנוספים ממשיכים באותה הדרך, מבטיחים שמה שאתה לימדת את ילדיך, אנחנו נלמד את ילדינו. ולהגיד לך, סבא, שכל מה שרצית, נלחמת וחלמת, היום הפך למציאות. תודה רבה לכל מי שהגיע לחלוק עמנו כבוד, ובשם סבא וכל המשפחה אני שולחת תפילה לשובו במהרה של גלעד שליט הביתה. ותודה שוב לכל מי שהיה בחלק מתכנון והקמת הכיכר, ועוד רבים שעזרו ושמם לא הוזכר קודם. שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. רותם,
אני רוצה לומר לך נאום, גם רותם, גם שיח הרותם, את יפה לא פחות ממנו, ואת מייצגת והצגת הרי את משפחת דינו רוקח בצורה מאוד מופלאה, לא לשכוח, את אחת מ-14 נכדים, אבל יש גם 8 נינים למזל בדינו זכרונה לברכה. כן ירבו, האם כן ירבו. הלהקה הגרוזינית כבר בהדרכתו של שמעון גגשווילי, להקת הייצוג של אור יהודה, להקה יוצאת מהכלל, דרך אגב, היא כמעט מקצועית, אני אזיז מפה גם את הדוכן, שאתם תהיו מוכנים כבר עם המוזיקה. זהו, הם הסתדרו להופעה. יש לך ועכשיו נקבל את הלהקה הגרוזינית, להקת המחול הייצוגית והמקצועית בהדרכת שמעון גגשווילי.
הכל. תודה, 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 תודה. אני מזמין, כמובן, תעלה את הדוכן למעלה. שמעון, אתה עולה למעלה. שמעון, זה ה... שמעון גשאשווילי. שמעון ג'נאשווילי. נראה איך אפשר לבטא את השם שלו. המנצח, המאמן והמדריך והמייסד של הלהקה הגרוזינית. שמעון, כפיים לך וכל הלהקה, את האמת. אני הופתעתי מהרמה. אני פשוט הופתעתי מהרמה. פשוט הופתעתי מהרמה. אתה עולה פה עכשיו, אתה כבר מוכן? אתה כבר מוכן פה? יפה מאוד. אתה כבר מוכן? יפה. טוב, אנחנו סך הכל עם ההיסטוריה, עם ההיסטוריה של המקום הזה. רבים פה מהוותיקים של אור יהודה חגגו פה גם את החתונה שלהם, את הבר מצווה שלהם, מסיבות ימי הולדת. זה פשוט מה שנקרא מרכז הבילוי של אור יהודה. אני לא אשכח, אני ילד בגיל 5, אני האחים שלי, בשבילנו זה שימש גם כבית נוער, עד שנוסד פה בית הנוער על שם הרם פה באזור. אפשר לומר שדינו הביא לנו פה את התרבות כמו שדוד יוסף הביא לנו את הכיכר הכי יפה פה בארץ. זה פשוט לא להאמין. אני בין לבין, אנחנו גם נעלה את נצח הזמר שלנו לעוד שיר נוסף. אני מבקש גם מהאורגניסט גם שיתכונן, ואחרי זה נזמין את ראש העיר לשאת את דבריו. אני נותן לך כבר את הרמקול ביד. הופעה מרגשת של זמר. חיים, זה מסוג השירים שאתה אוהב. Yeah.
1966, הלכנו לעולמות דינו, ובא נשכח את רעייתו האוהבת. פה נשמע כפול כפול כפול, בכוונה. בא נשכח את רעייתו, שהייתה חלק ממנו, חלק מבית קפה, מזל. במשך למעלה מ-40 שנה החזיקה את המשפחה, זה מדובר בחמישה ילדים, שהמבוגר ביניהם היה רפי בגיל 14, חיים, יוסי, אסנת ורחל, במשך 40 שנה שמרה על המשפחה ביד חזקה, נטויה ונאמנה במקום הזה שנקרא פה הטברנה של דינו. על זה יאמר באמת ישר כוח, לפני 4 שנים היא הלכה מאיתנו לעולמים, גם אותה גם נזכור לא פחות מאשר את דינו. כאן נכבד, אנחנו מגיעים כמעט לסיומו של הטקס. אני מתכבד להזמין מה שנקרא את הוגי הרעיון, את האדם שעמד מאחורי הכיכר הזו ונשא אותה, את האמת, אפשר לומר גם על גבו. איך אמר פה רפאל? אמר ב3:30 עמד לפנות בוקר, תזכיר, זה לא 3:30 גם בצהריים. אני מזמין באמת את ההוגה, את הבונה, את המתכנן, המעצב, מה שלא תגידו, של אחד הכיכרות הכי יפות בארץ, בלי להגזים, דוד יוסף, ראש עיריית אור יהודה. ערב טוב, אני מדבר חצי דקה, כי אנחנו קיבלנו אישור מהמשטרה לסגור את הכבישים שלנו עד 8:00. זה אומר שאנחנו עכשיו מפסיקים את כל הטקס. אני אומר לכם, תודה שבאתם, תודה על התמיכה, תודה לכל עובדי העירייה, תודה למעצב ולמתכנן ציון לוי, תודה לכל החשמלאים, תודה למשפחת רוקח. היה לי הרבה מה להגיד. אני יודע שאני לא ראש עיר טיפוסי, אני ראש עיר אחר עם חולצת טישרט. יש אישור? אז יש אישור, אנחנו יכולים, אני אגיד לכם מה קורה. כדי שהטקס הזה, ואתם תראו את היצירה הזאת שעשינו, כדי שזה יתבצע כמו שצריך, מן הסתם אנחנו צריכים לעמוד על הכביש ולהתקרב לכיכר. לעמוד על הכביש בלי אישור משטרה, אנחנו לא יכולים, כי אנחנו אנשי חוק. יש לנו חצי שעה, אוקיי. לכן סגרנו כבישים פה בכל המתחם של סקי א', והאוטובוסים וכל התנועה מתנהלים מסביבנו. וזה מן הסתם יוצר גם פקקים ב-461. אמר מי שאמר, אני לא לבד, למרות ש... אני החלטתי, מאז שנבחרתי, ששום דבר בינוני לא יהיה בעיר הזאת. שום דבר בינוני, אין יותר בינונית בעיר הזאת. אתם לא תראו יותר מדרכה שאחרי חודשיים משוקעת, ולא תראו ספסל אחרי חודש נשבר, לא תראו דבר כזה. ואם אנחנו בונים משהו, אם אנחנו יוצרים משהו, הוא צריך להיות הכי מושלם שבעולם. ונכון, בשבוע, בעשרה ימים האחרונים, אנחנו התייצבנו עובדי עירייה, אריה ואלעד ומוחמד ויניב ושאר עובדי העירייה, התייצבנו פה בשעה 2:00 לפנות בוקר. התייצבנו והלכנו הביתה ב-9:00, כלומר אפי גואטה ראה אותנו בבוקר, בלאמו ראה אותנו לפנות בוקר, וסגרנו את הערב עם חיים רוקח. עבדנו קשה כדי באמת לבצע שלמות בכיכר הזאת, עד כמה שאפשר. אנחנו קיבלנו לפני כשנה את פרס הניהול התקין לראשונה בתולדות אור יהודה. זה אומר שעיריית אור יהודה, שהייתה במשך 60 שנה
עם גירעונות והתנהלות לא כל כך בסדר, לראשונה היא קיבלה את פרס ניהול תקין ממשרד הפנים, שתוך שנה וחצי חיסרנו את כל הגירעון, ואנחנו עכשיו נמצאים בליגה של העיריות שבאמת מתוקנות. ביום ראשון קיבלנו פרס נוסף, עוד לפני שראו את כיכר רוקח, קיבלנו פרס נוסף, 5 כוכבי יופי ועיר מצטיינת מכל הרשויות שהתחרו בתחרות. וזה עוד לפני שראו את כיכר רוקח. נכון, נכון, היו שלטים של בקרוב, מה שאני אוהב להתקין, של בקרוב. נכון שעבר זמן של בקרוב, כי הבקרוב שלי צריך לקחת מקסימום שבועיים ואז אני מתחיל לעבוד. אבל לא רציתי כיכר שיהיה בה עץ זית, שני ספסלים וקצת דשא, כי זה לא מתאים, כי תחילתה של אור יהודה, סקיה, הייתה תחילתה של אור יהודה, זו הכיכר הראשית שלנו, זה הפנים שלנו, ולכן רציתי שיהיה משהו פה בעל משקל כבד. בעל משקל כבד צריך לחכות, להמתין. אתם יודעים, מי שזוכר פה בכלל לא הייתה כיכר, היה כביש. ומתחת לכביש לא היו תשתיות, וצריך מים וחשמל, וצריך בזק, וצריך וצריך וצריך, והיה זמן, וצריך אישור משטרה, וצריך... וגם כסף. ואת הכסף השגנו איפה שהשגנו, הכל על פי החוק והנוהל התקין, ועשינו כיכר. עשינו כיכר, ונכון, אמר חייק, אני גם עבדתי, לא בגלל שרציתי להרשים מישהו, עובדה שעבדתי רק בשעות הלילה המוקדמות, או מאוחרות של הבוקר, המוקדמות של הבוקר, האחרות של הלילה, כי אני טיפוס כזה. כי רק ראש עיר שלא לוקח טלפון איתו, כי רק ראש עיר שגר בקומה רביעית בלי מעלית, כי רק ראש עיר שאין לו נהג, כי רק ראש עיר שאוכל מנה חמה ולא יושב בארומה ולא נוסע לחוץ לארץ, כי רק ראש עיר שאוהב את העיר הזאת יכול להביא את העיר הזאת למקומות אחרים. רק ראש עיר כזה. ואני לא ראש עיר, חברים, אני לא ראש עיר. אני נמצא, אני המשרת הראשי. המשרת הראשי, כי אנחנו עובדי עירייה אמורים לשרת אתכם. אתם צריכים להבין, ואני כשנבחרתי ביקשתי מכם לא לקרוא לי ראש עיר. מלפני 3 שנים אמרתי, מי שיקרא לי ראש עיר, אני נתק לו את המים בבית. קוראים לי דוד יוסף, ואני ממשיך ללכת עם חולצת טישר וג'ינס. היום כדי לכבד את המשפחה, שמתי גם חולצה עם כפתורים, גם יש לי אירוע. חברים, אנחנו נפתח את הכיכר, מאחר ויש לנו רק חצי שעה, וכולם רוצים לראות את זה. הכיכר הזאת, אני אגלה לכם רק כמה דברים. כל שעה עגולה, בשעה 6, 7 ו-8 בערב, כל שעה עגולה תהיה מוזיקה, תהיה נעימה יחד עם המים, כל שעה עגולה. כמובן, לא לפי קצב של המים. מה שאני מבקש מכם, משפחת נעמן, אלון נעמן, התקין את הגדר, גדר לתפארת. אני מבקש מכם לא להתקרב לגדר, כי מתחת לגדר אומנם תראו פרחים, אבל בין הפרחים שמנו היום גם, קיבלנו משלוח אתמול מהולנד של צבעונים. אני ביקשתי לפני שנה שישלחו פרחים צבעונים, שתנו גם את הצבעונים. בבקשה לא לדרוך. אתם תעשו סיבוב, אני לא רוצה לגלות לכם, אבל הבאנו לכם משהו טוב לעיר הזאת. אנחנו ביום ראשון מתחילים מגן התשעה. ערב טוב, ואני מבקש לפזר את כולם. רגע, לאט, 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 לאט. רגע, חברים, יש לנו פה הקיעת שופר וההמנון. בבקשה. תודה לדוד. חבר'ה, תודה לדוד, אורחים יקרים, מלאכות כפיים. אני מזמין כרגע את רפאל חיון לתקיעת השופר והתקווה.
נפש יהודי אומיה ולפחד מזרח קדימה עין לדיון תופיה עוד לא עבדה תקוותנו ומה שחצי צמוד עליי, נכון? רגע, לא לגעת בגדר, ביקשתי לא לגעת בגדר. אליעזר, אתה על השתילים, אליעזר. אליעזר, אתה בסדר. חבר'ה, לצאת החוצה. יאללה, תצאו החוצה, אני
חלק את זה. מה זה? לך, תקר את השולחן. טוב, כמובן שאנחנו רוצים לסגור מעגל, ואיך אפשר בלי לסגור את המעגל של הכיכר עם בנו של אליהו סעדון, יושב ראש הוועד הראשון, שכל התקופה שצילמנו, תמיד הזכירו את אליהו סעדון כחלק מהסיפור הזה של הכיכר, חלק מאור יהודה הוותיקה, הטובה והיפה שהייתה. הכיכר הזו מסמלת עיר, לא עיר, מקום קטן, שצמח וצמח והגיע לעיר והם בישראל. ועיר שלא יודעת את השורשים שלה ולא מנציחה את גיבוריה שהקימו את היישוב ונלחמו פה, שהיו פה פדיונים, היו פה שיטפונות ואוהלים וצנע, אז היא לא עיר. כשמנציחים את האנשים שהקימו את העיר ועשו בשביל העיר, אז זה... רק לברך על זה ולהתגאות בזה. ודינו, זיכרונו לברכה, היה אחד מהאנשים האלה שיחד עם אבא שלי, אליהו סעדון, ויחד עם נוצו דוואן ועם עוד כמה אנשים נוספים שההיסטוריה מדברת עליהם, שצריך לקחת יוזמה ולכתוב ספר. והנה אני אומר לך, איציק דדוש, קח את היוזמה, כתוב את הספר, אתה מכיר את האנשים, אתה יודע את ההיסטוריה, תנציח את זה, כל עזרה שתצטרך בתמונות, בספרים, במאמרים, בדברים, אני אביא לך. זה חשוב שהילדים שלנו ידעו מאיפה באה העיר הזאת, איך היא קמה העיר הזאת, איך היא נוצרה העיר הזאת. תחשור על מה שמעת בהתחלה, כי אני לא צילמתי. אני אצמיע לך שערות על החזה. איפה מורן? מורן בבית שומרת על זה. חייבת, וואלה, את כל הבדלת עשתה לזה. הוא אמר, סיסה. בתאילנד, נשמרו לי על הכיכר, אל תדאג, יש עוד שתי דינויים שישמרו עליה.
חיים, הבן שלי אומר שאתה עושה סיבת סיבות. שומעים אותך, שומעים אותך. הבן שלי אומר, אתה זוכר מה שעה אמרתי לה, נכון? אני עשיתי אתכם ככה, תראה מה עושים לנו. איפה היא? יצירות שאוגודה זוכה ותזכה בהן מהיום זו הרמה, זה הרב ואנחנו נעשה את זה כמו שעשינו את זה עד עכשיו אנחנו נעשה, וכמו שהבטחתי עברנו את רעננה, אז עברנו את רעננה קיבלנו עירייה מצטיינת ואנחנו עכשיו נדב הבא, גן התשעה כמובן, אנחנו לא מדברים על החינוך וזה, אבל גן התשעה מה שאלת? במיוחד באור יהודה, באור יהודה קר קשה לעבוד, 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 לעבוד לפחות את המצלמות הוא החליף ביטל! עבר מביא את שם כבר לביבי לפחות ביטל! מה זה חייב? מה זה כולרת? תאמין לי אנחנו התחלנו עם הביטי ועם הסוני ועם המוני ועם המיקסר אתה זוכר שהיה לי מיקסר? זה כולל המצלמה הזאת, יאללה הם 9,000 התחלנו עם הסוללות טוב, יאללה, יאללה, שמור את מירה תודה רבה לך, ביי. להתראות סאונדר, זמר, על הכיפאק.